אני איתי וידל, בוגר תואר ראשון במדעי המחשב. מה שמשך אותי ללמוד מכללה למינהל, זה בעיקר היוקרה והשם, וגם המלצות של חברים טובים. כשמעשה חיפשתי איפה ללמוד, אז התייעצתי עם בוגרים שסיימו פה, וגם עם סטודנטים פעילים. ובלי ספק כולם אמרו לי שזה מקום מעולה, במיוחד במחלקה שאני רוצה, שזה באמת היה מקום קטן ובית, וחלטתי שאני הולך על זה. אז מן הסתם היו לי חששות. אין אחד שאין לו חששות לפני שהוא מתחיל ללמוד. זה בסך הכל קובע מה תעשה ב-40 שנה ועוד בערך. אבל למעשה, ברגע שהלכתי לפגישת ייעוץ הראשונה, אז הבנתי שאני במקום הנכון. החוג תמיד יישאר מעודכן, ותמיד נשאר מעודכן עם האצבע על הדופק. הוא תמיד יודע מה קורה בתעשייה, ויודע גם לתת לנו את התכנים האלה אצלנו. אתה גם מקבל הרבה מאוד כלים שנותנים לך את היכולת ללמוד, שזה משהו שמאוד מאוד נחוץ אצלנו בתחום. ללמוד לבד, בעצם. כי כל יום יוצא משהו חדש, וכל יום יש משהו אחר, ואתה צריך לדעת ולהכין את עצמך, להביא את עצמך למצב שאתה יודע ללמוד לבד את הנושאים האלה. הכל ירוק, הכל מטופח, המתקנים הם המתקנים הכי מפוארים שיש. דואגים לתחזק אותם כל הזמן. יש פה קפיטריות, מסעדות, דבר שהכי קרוב לקולג' אמריקאי. יש פה מסיבות על הדשא של הופעות, אומנים שהאגודה מארגנת, אגודת הסטודנטים. כל תחילת שנה יש הופעות, תחילת שנה יש את יום הסטודנט, שהוא בדרך כלל הכי מושקע פה. זה ידוע גם שהבנות פה הכי שוות. היחס, שזה אחד הדברים הכי חשובים בעיניי, הוא יחס ביתי, הוא יחס חמים. אין מצב שתבוא ויגידו לך, שמע, אנחנו נחשוב על זה, אנחנו נראה. כל פנייה לסגל נלקחת בשיא הרצינות, ושוב פעם, זה אחד הדברים שלא רואים בדרך כלל באוניברסיטאות. סטודנטים תמיד דואגים אחד לשני, תמיד זה היה ככה, ואני גם מאמין שתמיד זה יהיה ככה. סטודנט מתקבל לעבודה, הוא שולח את הקורות חיים של החבר שלו, את זה של החבר, של החבר, של החבר שלו. מיד שיצאתי, התחלתי רעיונות עבודה, ודי מהר מאוד מצאתי את עצמי בשוק. היום אני עובד בחברת סטארט-אפ אמריקאית בשם פרנדם, ונהנה מהחיים. כשמסתכלים קדימה, אז בהייטק השמיים מגבול למעשה, ואני שואף הכי רחוק שאפשר. לכו ליועצות, תשאלו אותם, הן הכי מבינות, הן הכי יודעות, הן יעזרו לכם ויביאו אתכם למקום של מי מתעניינים, לסטודנטים, ושיהיה רק המון בהצלחה. אני אהיה ביום הפתוח, אז בואו לפגוש אותי פייס טו פייס.